אלימות משטרתית, אי אפשר איתה ואי אפשר בלעדיה, כי אם תנסה לעזוב, היא תשבור לך את הגולגולת. פעם אחרי פעם אחרי פעם, המשטרה של ממשלת הימין על מלא פועלת באלימות מופרעת נגד מפגינים, קודם בהפגנות נגד ההפיכה המשטרית, ומאז 7 באוקטובר בהפגנות לשחרור החטופים, אלימות נגד רופאים שמפגינים, אלימות נגד טייסי קרב מחיל אוויר שמפגינים, ואתמול זכינו לראות את התמונות האלה. וואו, וואו, איך אתה מדבר? מה זאת השפה הזו? אתה אונס את אמא שלך עם הפה הזה? מה זה צריך להיות שוטר מאיים על אזרח שהוא יאנוס את אמא שלו? עכשיו אני מבין למה היה כל כך חשוב לאמא שלי שאני אסיים מהצלחת. מצטרף אלינו כתבנו אייל אפטר, ערב טוב אייל. ערב טוב ליאור. אייל, איתמר אלרועי, המפגין שהשוטר הרביץ לו ואיים לאנוס את אמא שלו, למי הוא אמור להתקשר עכשיו, למשטרה? עכשיו הוא לא אמור להתקשר לאף אחד, הרופא אמר שהוא חייב לתת לאצבעות השבורות מנוחה. ואחרי המנוחה למי הוא אמור להתקשר, למשטרה? אין צורך, אמא שלו כל כך נבהלה, שמיד אחרי שהיא יצאה מהרתח ביפו, שחישל עבור החגורת צניעות מטיטניום, היא התקשרה למשטרה וביקשה שיעזרו לבן שלה. ואתה תופתע לשמוע, הם הגיעו אליו תוך 6 דקות. יפה, ולקחו עדות. את הלשון. סליחה? לא, לא ביקשו סליחה. פשוט פוצצו לו את הפנים וחתכו לו את הלשון שילמד לו להשתנקר. ואבוי. אז אם השוטרים הם לא הכתובת, אולי איתמר, המפגין צריך להתקשר למפקד שלהם? הוא מחכה שיחברו אותו. הרלשי. המנתחים, קשה להתלונן בלי לשון. כן, אה? אז שיחברו לו את הלשון, הוא ידבר עם המפקד. כשהיית קטן והרביצו לך ארסים בבית ספר, הלכת לדבר עם האבא הארס שלהם? אדון יקר, הבן שלך שגידלת אותו על כתביו של דקארט, והתעקשת שיקרא גם קצת מהפילוסופיה של אסכולת פרנקפורט, אמר שאם אני לא אתן לו את הסנדוויץ' הוא יאנוס את אמא שלי. אני לא חושב שהייתי מנסח את זה ככה. כן, כי קשה לנסח בלשון. בסדר, אז לא השוטרים, לא המפקד שלהם. למי פונים? לשר שאחראי על המשטרה? האמת שבן גביר לא טוב בפניות, אתה ראית איך זה נגמר בצומת ברמלה. נו, אבל מה לעשות? הוא השר שאחראי על המשטרה. ברור שהוא השר שאחראי על המשטרה. לא היינו מנהלים את השיחה הזאת אם הוא לא היה השר שאחראי על המשטרה. לפני שמינו לתפקיד הזה אדם שהורשע בתמיכה בארגון טרור, שאיים על ראש ממשלה, שהמפכ"ל עצמו הגדיר כמחולל של אירועי אלימות בשומר חומות, לא ראית שוטרים צולפים בקשישות עם תותחי מים, או משאירים למשפחות חטופים סימני פרסה על המצח. אז לא לפנות אליו. לא לפנות אליו. בסדר, אז צריך להתקשר לבוס שלו, לראש הממשלה. כן, זאת בהחלט אופציה. לראש הממשלה חשוב לטפל בחומרה בשוטרים שמרביצים לאנשים שמפגינים נגדו. זה רעיון מצוין, לשלוח מכתב תלונה לראש הממשלה. הרי איך פתרו בזמנו את העניין עם מועמר קדאפי? פתק חריף בחדר מדרגות של הבונקר שהוא התחבא בו. ואתה בטח זוכר את הסוף של סדאם חוסיין, איך הם תלו בכיכר עצומה גדולה. וכמובן היה צ'אושסקו, שכולנו זוכרים איך הוא ואשתו סיימו, נזופים על ידי ועדת משמעת שהגבירה את הפיקוח הרגלטורי. אני גם מזועזע מהשוואה, וגם חושב שאתה צריך לרענן את הידע שלך בהיסטוריה. יכול להיות, מסתובב לי הראש, קודם איזה ביביסט איים עליי וביקשתי משוטר שיעזור, אז הוא דפק לי אגרופן לערובת העין. זה מסביר הרבה. כן, אולי כדאי שנתקשר למשטרה לדווח על זה. לא, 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 אנחנו לא חוזרים לסיבוב הזה עוד פעם. תעזוב, תהיה איתי. אי אפשר להתקשר למשטרה, אי אפשר להתקשר למפקדים, בטח שלא לשר, וגם לא לראש הממשלה. וואי, וואי, הייתי מציע שנתקשר לארצות הברית. ביידן כבר הצליח כמה פעמים להרגיע את הממשלה הזאת. כן, אבל... אבל אתה צריך להתקשר בלי הפסקה, כי 90% מהפעמים שביידן שומע צלצול, הוא עונה לבננה. ראיתי את האימות, ועד שביידן יבין שהוא מדבר עם בננה, בינתיים טראמפ יענה לצלצול. כבר עדיף לדבר עם בננה. צריך להדליף לתקשורת. שהתקשורת תדווח על האלימות הזאת, וכולם ישמעו, ומישהו יעשה משהו. צריך להדליף לתקשורת. למי? בערוץ 14 ידווחו על השוטר הגיבור והמפגין עם האמא הטיזרית שסתם מדליקה. בערוץ 13 ירצו לדווח, אבל לא יוכלו, כי יוליה שמלוב. ב-11 כי איילה חסון, ובערוץ 12 יעברו לברנו טגניה שיקריא תגובת המשטרה בזמן שמגבניק מרים אותו על הכתפיים, מוחא כפיים וצורח, עולים עליך, אתה המלך של החדשות! ומה תהיה תגובת המשטרה? רסיה. בסדר, אז לא התקשורת. פוסט ברשתות החברתיות. היום כבר לא צריך את התקשורת, אפשר לפרסם פוסט ברשתות החברתיות, וככה להציף את הנושא. נו, ואז מה? אנשים ידעו ו... מה אתה חושב שיקרה? הרי אנשים כבר יודעים. אנשים כבר יודעים? הם יודעים, ואו שהם ביביסטים שתומכים באלימות הזאת, או שהם מפחדים לדבר נגדה, או שהם מפחדים להסתכל בטלפון על עדכונים, כי הכל פה טרגי ונורא כבר שנה, או שהם מפחדים להסתכל בטלפון, כי ברגע שהם יורידו את הראש, מגבניק ינצל את הרגע וידפוק להם מרפק לצלעות. צריך להיות ערניים ליאור. אז מה אתה אומר לי? שנשארנו לבד, אין למי להתקשר. תראה, יש אולי עוד כיוון אחד, אבל זה קצת קלוש. מה? למי? אני אקח גם קלוש במצב הזה. שמעתי פעם שמועה, לא אימטתי אותה, שאם יש משהו מוזר בשכונה שלך, למי אתה מתקשר? למי? Ghostbusters. Ghostbusters. מכסחי השדים, ליאור, אבל יש סיכוי מאוד קטן שהם יבואו. כי הם לא קיימים? לא, כי משה ארבל משה, שר הפנים, אחראי על דיני השדים בארץ, והכל חייב לעבור דרכו.
מסתבר שאי אפשר לייבא לארץ מכסחי שדים כי אין להם תעודת כשרות, ואתה מסתבך בכנסות שאתה לא מבין בכלל. בקיצור, אין למי להתקשר. אתה מבין מה זה אומר? שהאלימות של השוטרים בעידוד בן גביר ונתניהו תצליח, ואנשים פחדו לצאת מהבית להפגין. אנשים בישראל אשכרה יפחדו לצאת מהבית. לא, ליאור, אין לך מה לדאוג. אם למדנו משהו משבעה באוקטובר, זה שבישראל של נתניהו ובן גביר מפחיד גם להישאר בבית. כן, זה נכון. תודה רבה לך, אייל אפטר. תודה לך.